אני רוצה לעשות היום זה סוד על סטרים קטן של VR שאמור להיות כיף בתיאוריה. בוא נראה מי יעבוד ואיך יעבוד. אז קודם כל, life begins after coffee. וזה החיים. בואי, איזה כיף קפה. אפשר לעבוד. הם מורידים. יש? לצמצם את כל מה שאפשר לצמצם. רגע, משהו פה לא מסתדר יפה. Center HMD. Okay. אני יכול לשנות את מה שאני רואה פה. לא יודע, אולי. VR. Maximum density. La la la. Blue miscellaneous control indicator coordinate dominion VR special VR. זה VR free. לא יודע מה זה. לא? זה קפטוגלב, לא? לא רואה, טוב, לא משנה. אני עושה Change VR Hanger. VCS. Change VR. זה כמו שאני הולך לעשות את זה. אז אנחנו לא יודעים איך עושים את זה, זה לא כזה אפשרי במיידי. נכון, אין אפשרי לנקות. נראה לי.
يوف ماني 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 Open mission, multiplayer, Guam. בואו ניקח את ה-F16 לסיבוב בגואם. זה שלי. Close canopy. So far so good. זה לא עובד עדיין. שום דבר לא דלוק. מה קרה פה? Engine idle position? מה קורה פה? Center HMD? Center HMD. Center HMD. No, I knew what to say. מה זה? לא.
9990 Enter. 608 0044. אוקיי, 0068. וזה נעביר לנו. זה קשה זה. אוקיי. סנטר HMD. סנטר HMD. טוב. יכולים לצאת? לא. אני רוצה transmit receive, ועכשיו אני רוצה off. אפשר? לא. לא. navigation. אני רוצה פצצות אחרות, אבל תודה. אוקיי. ground core re-arm and refuel GPU JDAM טוב, אתה יודע מה, מה אכפת לי? not around it too can call power on we're gonna have all this it's 6 KL בוא נשלח להם 3 כל פעם בסדר? מריפ 3 enter מאוד בסדר ארבעים וחמש מספיק לי ו... זה יכול לפגוע ב-450 Enter אפשר לצאת? לא, רגע, עוד לא. Center HMD. Center HMD.
בחדשה שהתחילה אצלי. Center HMD. F1. Dodge 1-1. Request takeoff. Center HMD. Thank you. Fly by jump view. Take me outside. Take me outside. F4. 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 Take me to cockpit. טוב.
Okay, that's leer. נכון, רציתי להחליף בלייזר. טוב, אני נהיה די סבבה בזה. הגיע הזמן להראות לכם איפה משתין הדג. בואו, תראו איזה דחקות הולך להיות לכם. אוי, לא. לא לזוז, לא לזוז, take me outside. F6. אוי, איזה יום לא כיף הולך להיות לכם היום. אוה. כן. סי הבאסה. מעניין אם הם יפגעו במסכני היום שם, שברח. אוה, פגע בו. לא? יואו. כל האי הזה הלך קפוט. טוב, בוא נעבור הלאה. בוא נעבור ל-CCRP. Center HMD. Center HMD. ומה קורה לך? תגיד לי.
כן. בבקשה תפגע. לא. נו. אוקיי. לא הפגיעה הכי מוצלחת שהייתה לי עד היום. לא יודע, אבל נזק, נזק. טוב. היה נחמד, היה כיף. בואו נעבור הלאה, סטיר פוינט. אין לי סטיר פוינטס. גם טוב. מפון הדלק. אני יכול לטפס. לא, זה בצד ימין, אז הייתי צריך להסתובב בצד שני. בסדר, אנו, אנו בא. ולטר. סמס. סטור ג'יפסון. טייק מי אוטסייד. טייק מי אוטסייד.
Center HMD.
הקוקפיט. ממש לא תכננתי יפה. Eject. טוב, זה עדיין נחמד סך הכל. עדיין לא נחמד. צריך להגן. בוא נצא, בוא נעשה רגע אינסטנט אקסיון. זה 18 גם, תאמת. יאללה, ב-FM זה נחמד. ממש כבד, זה לא נוח. כואב לי כל הפרצוף. ממש, לא נעים. קריות על הפנים. רגע. אני תואר כפרה עליך. Flight control. אני לא מבין מה אתה מוציא צ'פים, זה כאילו זה יעזור לך, אתה הולך למות. איך ללוות אותך לקבר, יא בן של... ליופי. בואו לפה. אין לך סיכוי. לא יותר מזל משכל להיות חי. לא! מה אתה עושה? לא! אין לתאר איך הוא הפריע לי. תודה. Take me outside. בעונה, אני חייב ללמוד את F-18 קצת. Take me to cockpit. תענוג לעבוד עם הכלי הזה.
נו, שלום לכם. וואי, הרבה יותר כיף מ-F16. וואי. וואו, איזה כיף פה. בוא נעבור פה ליד האי, רציף, או ציף על הרציף. אוקיי. איזה כיף איתכם. תשמע, טוב, בוא ניקח אותו. Take me to map. אוקיי, אני צריך את זה. אני צריך לטוס לכיוון 270. סבבה. אוקיי. מה פשוט? לא? מן המסלול. אוקיי. פלאפ. בסדר.
Gear down. Take me outside. Take me outside. Take me to cockpit. Altitude. Take me outside. Altitude. Take me outside. אוקיי, אוקיי, זה לא משהו. לא! מה עשיתי? שכחתי, שכחתי. וואו. איזה דביל. דיביל. דיביל. וואו. וואו, זה היה ממש כיף. צריך למצוא דרך שבה אני לא צריך למצוא את החרא הזה. אה, זה ממש כואב. ממש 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 כואב. אני חושב את הדרך למצוא את זה לא כואב. איי, איי.